תנא דבליהו, כל השומע הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא עולם הבא, שהוא בן עולם הבא. יש אומרים הלכות, גם אין ממש הלכות. יש אומרים הלכות, זה גמרא, משנה, זה מה שלמד במשך 7.5 שנים. כל השומע הלכות, בכל יום, כיבשו אותו. מובטח לו שהוא בן עולם הבא, שנאמר הליכות עולם לא, אל תקחי הליכות, אלא הלכות. אני נכנסים לכל בתרומתן, הרי כידוע, כהן שנטמא, אסור לו לאכול בתרומה, והוא טובל, וכאשר השמש מעריבה לאחר תבילתו, אז אם כן מותר לו לאכול בתרומה, זה ציון הזמן של תחילת קריאת שמע. סוף הזמן, עד סוף השמועה הראשונה, דיבר בליעזר, לפי הפירוש הרגיל, מדובר על סוף השליש הראשון של הלילה. וחכמים מורים עד חצות, ומי נרגיש שאני מרגיש שאני לא חלק של השמחה הזאת, כי אני מוכרח להגיד, להודות ברבים, שאני לא לומד דף יומי. אבל כיוון שאתם כיבדתם אותי, אז פטור ולא כלום אי אפשר. אז אני רוצה להעיר. יש לי להתקשר במועד מאוחר יותר. תמיד מייעץ, תמיד תומך, תמיד מעודד, תמיד דוחף, בכל מילי לקדושה ומילי לחסד. ובמיוחד בתורה, בלימוד תורה, בהרבצת תורה, בעידוד לתורה, תמיד בתורה. יש לי הכבוד לבקש מדודי ומעודדי, מורנו רב העיר, הרב יהושע. אחרי כמה שנים התחילו לבנות פה את השכונה, והגיעו לפה כל מיני רבנים חשובים, כולכם יודעים, ביניהם היושבים כאן, ראש הישיבה, שם יאריך ימיו ושנותיו בטוב ונעימים, והרב אלישע אבינר, שהוא חתן הערב הזה, בכל אופן החתן המרכזי, ועוד רבנים חשובים שאין המקום למנות אותם. היו כמה שיעורי תורה, גם אני זכיתי בשנים הראשונות של השכונה להגיד פה שיעורים, אחר כך לא היה צריך יותר אותי, אז אני עזבתי למקומות אחרים, אבל בכל אופן, בעיקרון, לא רק שהעיר גדלה פי 10, התורה גדלה פי 100. ברוך השם, ברוך השם, אוכל השם גיטו כעולם חסדו. לפעמים כשאני רואה ברחוב, איך שלבושים, ויש לי צער מזה, אז אני אומר לעצמי, תעזוב, זה כלום. לעומת התורה והתשובה, יש מלא אטומים, כל כך הרבה שיעורים. דיברו פה על השיעורים בשכונה, מטבע הדברים. כי כל היושבים פה שייכים לשכונה, כמעט כולם. אתם יודעים שיש בעיר עוד איזה 6-7 שיעורים בדף יומי? אתם יודעים שיש בעיר עוד עשרות שיעורים יומיים? לא בדף יומי. בדף יומי זה קשה. אני נתתי כמה שנים שיעור בדף יומי, הרבה שנים, ואני הפסקתי. אני החלטתי 20 ללמוד יותר לאט. יש המון אנשים שלומדים פה בשיעורים, ויש המון אנשים שלומדים לבד. בצינה אף אחד לא לבד, גם דף יומי, ברוך השם. העיר שלנו באמת היא עיר של תורה. ולגבי העניין של... מה המקור? זה המקור. אבל יש עניין יותר עמוק. לא לחינם השאלה הזאת נשאלה ראשונה בש"ס. יש כאן שאלה מאוד מאוד עקרונית. היה מקום לחשוב ולומר שתורה שבעל פה, תורה של חכמים, זה תורה חדשה. זה היגיון חדש, זה מקורות חדשים. ויש לזה הרבה סיבות והרבה גורמים היסטוריים לחשוב ככה, ויש גם כאלה שחושבים ככה. ולכן השאלה הראשונה של הגמרא, לפני שמתבלבלים, לפני שאתם חושבים שיש פה תורה אחרת, זה אותה תורה. זה המשך תורה שבכתב. וחשבתי שאולי אפשר לדייק מכאן הלכה חדשה. יש הלכה במופיעה במסכת הראשונה, מופיעה במסכת עבודה זרה, שאסור לעשות, אני יודע מהפסוק, לא תעשו ניתי, אלוהי חסד ואלוהי זהב לא תעשו לכם, שאסור לעשות לנוי כל מיני צורות. חלק מהצורות שאסור לעשות זה צורות של בית המקדש, מנורה שהיא יכולה להיות קשרה בית המקדש, שולחן שיכול להיות כשר, כיור שיכול להיות כשר, לעשות בית בפרופורציות של בית המקדש אסור, כל זה נמד מלא תעשו ניתי. לכאורה, מנורה שחסר בה גביע, אז יהיה מותר לעשות.
כשנזכרתי שמחר יש לי אזכרה, מחר יש לי אזכרה של בחור בן 23 שהיה לו הזמנה לחתונה לפני 6 שנים בדיוק, והיום בלילה לפני 6 שנים הוא יצא לקרב ולא חזר, מלחמת לבנון השנייה. בן דוד של בדודה, נועם מאירסון. ההזמנות היו מוכנות, החתונה מוכנה והכל היה מוכן. בחור שלמד במצפה רמון, ישיבה תיכונית, ואחר כך באילת, תלמיד חכם, צעיר, מוכשר. זהו, הרגשתי צורך לשתף, כי מעין תעלי את ירושלים הראש שמחתי. שהתחילו בהדפסת התלמוד בעיר שונצינו בשנת רשמן ד' היה מתנהג בכבדות מאוד, ועד קרוב לשנת רשפי 1520 שהיא 36 שנה לא באה הדפסתו למרום קיצר ולא נתפסו רק 25 מסכתות, כי עד אותו הזמן לא הותרה הגזירה, ואף כי עבד עליה הכלח וכמעט שכבר הייתה נשכחת, והרבה ספרי תלמוד היו מצויים אצל היהודים, לא הריבו בנפשם לעשות בהם מסחר וקניין בגלוי, ונתוודע הדבר מהולכי רכיל ויבולר להם, ואין אדם מניח את מעותיו על קרן הצבי. על כן התפסו בסתר, לאט לאט ובזהירות יתרה, עד שנת רשפ, שאז ירושלים. הפרה בדף כ"א עמוד א' אומרת שם שהנתון הזה של כפת הראש והשחטת הזקן. כפת הראש זה שני שבטת הצדעים, והשחטת הזקן זה 5 נקודות בזקן שאסור לגלח אותם. איפה המקומות האלה? אומרת הגמרא, מחביר הששת בין פרקי דרישא. בין הפרקים של הראש, ורש"י נותן שם, זה לבן, תיאור מפורט בדיוק איפה זה בין הפרקים, אחד זה מתחת לאוזן, ואחד זה בשני הסתות, ואחד זה שיבור את הזקן. שואלת השאלה, מה יצא לנו מזה שרש"י מראה להם איפה זה? הרי קודם כל, למה זה לא אומר כלום? וגם בזמנו זה... כיוון שהוא לא ידע, ואנחנו משתמשים בסברת דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, על מתי זה אומר? שאני יודע... שהוא לא יקשיב לי, אבל אם הוא שוגג, אז הוא לא יודע, אז זה מחייב אותי. זאת שיטת תוספות במקום, וככה אותו מהלך לא נתחיל לסבר את כל העניינים, תוספות בקידוש של מבית, עם דיני מעילה אומר ככה. בא נימוקי יוסף במקום, אומר, מקשה עליו מסוגיה במציאה י' עמוד ב', מדיני חצר מקשה עליו, לא משנה את כל המהלך, אומר, חולק. אומר, גם בשוגג, גם אם יש שוגג, אין שליח לדבר עבירה. יוצא שככה נחלקו, יש לי שיטת תוספות. בפסוק זה למדו חז"ל שיהודי חייב ללמוד תורה בכל יום מחייו ואפילו ברגע מותו. אין הבדל במצווה זו בין עני לעשיר, בין בריא לחולה, אלא כל יהודי חייב ללמוד, ואנו אומרים כל בוקר בתפילה את המשנה במסכת פאה, אלו דברים שאין להם שיעור, ותלמוד תורה כנגד כולם. חכמי ישראל נתנו ללימוד התורה חשיבות גדולה, כי בלא הידיעה כיצד לקיים את התורה לא ניתן לקיימה. וכן יש מי שכתב כי מעלתה הרוחנית של מצווה זו גדולה משאר המצוות, שכן היא מצווה שבמחשבה. כך שעל ידי הלימוד האדם עצמו מתעלה ונשמתו מזדככת. על ידי הלימוד האדם מתקשר אל הנצח ובכך...